קצת ידיים, ושאול אמר שרואים בצד את השקופיות. מה אתה אומר עכשיו, שאול? בסדר? טוב, נהדר. יאללה. ובכן, בואו ונתחיל. ובכן, מוריי ורבותיי, אדם יושב בביתו, בביתו יש הפסקת מים. נו, אפשר היה לנסח את זה יותר טוב. אדם יושב בביתו כשבבית יש הפסקת מים. הוא רוצה לאכול לחם על ידי כך שיעטוף את ידיו במפית ויוכל. האם מותר לו? שאלה שנייה, בדומה לזה. אדם עלה על האוטובוס לירושלים. משך הנסיעה שעה. הוא מעוניין לאכול קריך, אין לו מים, שכח מים, על ידי שיעטוף את ידיו. האם הוא רשאי? עד כאן שתי השאלות. נו, מה אתם אומרים? אפשר, אי אפשר. רב, יעטוף את ידיו, זה בעצם יחזיק את הסנדוויץ' עם הנייר שבו הוא עטוף? למשל... יעטוף את היד. או זה, או זה. יעטוף את היד לגמרי. כנל בטיול שאין עודף של מים, אני מניח. אוקיי, אני לא יודע מה זה כנל. אני לא יודע אם זה כנל, זה כנל מותר או כנל אסור, אבל כנל, כנל השאלה. בין כך ובין כך, זה יהיה אותו דבר, לא? אותה שאלה, טוב. ובכן, שימו לב ללשונה של ההלכה. בשולחן ערוך כתוב ככה, אם אין מים מצויים לפניו, בריחוק יותר מארבעה מילים, ולאחריו מיל, איתול, המשנה ברורה מתקן פה, שזה לא צריך להיות איתול, אלא ילות, לשים, ילות ידיו במפה, ואוכל פת, או דבר שטיבור לו במשקה, או אוכל על ידי כף. בקיצור, אוכל שלא במגע. עכשיו בואו ונראה, את השיעורים. כמה זה מיל? מיל זה 2,000 אמה. תחום שבת. תחום שבת זה 2,000 אמה. ארבעה מילים. בערך זה... קילומטר. זה בערך קילומטר, נכון. 2,000 אמה. אבל זה זמן או מרחק? פרופסור למתמטיקה, רגע. לאט לאט, לאט לאט. אני שואל, טוב, רגע, על פניו זה מרחק. מה כתוב פה? מה כתוב? בריחוק, נכון? כן. משמע כרגע לפחות, רגע, אתה שואל שאלה טובה. מכונית, כן. רגע, אני לא ידעתי שיש לך מכונית, כן? ידעתי שאתה, אלי, הייתי בטוח, אתה האיש עולר ברגל, כן? אז אם אלה מה, אז אני רואה ככה. קדימה, אז הלא בין כך ההילוך שלו. אז אומרים לאדוני, אם... יש לך מים בארבעה מיל, קרי בארבעה קילומטר, תחכה. כן? אם לא, אין לך, אלא זה יותר רחוק, בבקשה, אתה יכול לאכול. אדם נמצא במדבר יהודה, פתאום באמצע באיזה טיול, כן? ועד שהוא יגיע, זה יותר מארבעה מילים, כן? אז מותר לו לעטוף ולאכול. לאחריו, פה אני כאילו מחייב אותו לחזור בחזרה. אז אני לא מחזור אותו לחזור בחזרה ארבעה מילים, אלא מיל אחד, קרי קילומטר. זאת אומרת, אם בעצם תלך חצי קילומטר אחורה, יש שם תחנת דלק ואתה יכול לטעול, אז אסור לך, אתה צריך לחזור. זה, אלה הם הגדרים. בסדר? יפה. עכשיו, מוסיף המשנה ברורה עוד הלכה, ששאלה היא על מה צריך להרחיב אותה, ושומרי גנות ופרדסים, שצריכים ללך אחר המים, אינם מחייבים אלא פחות ממיל כמו מלאחרה, משום שאינם יכולים לעזוב שמירתם. יש אנשים שהם לא יכולים לעזוב את מקום עבודתם, כן? אז להם השיעור גם קדימה יהיה כמו אחורה, רק מיל. מעניין אגב שמיל הם כן יכולים לעזוב. לא יודע, אחד שומר על הפרדס, אולי בינתיים גם יבוא, כנראה זה, אני יודע. אגב, אני שאלתי את עצמי, האם להרחיב את זה, אני יודע, כל אדם שנמצא בעבודה, הוא לא יכול לעזוב. הוא לא יכול לעזוב את העבודה מסיבה אחרת, לא, כי הבוס שלו יחש, הוא לא יכול לעזוב באמצע העבודה. אולי גם השיעור יהיה מקסימום מיל. טוב, אבל עכשיו לענייננו, כן, בא ממשיך
לא, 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 לא. מה ממשיך המשנה ברורה ואומר כך? והחיי האדם, ושהורי האחרונים הסכימו, וכל היושב בביתו, זאת אומרת, אנחנו עד עכשיו דיברנו על מישהו שהוא בטיול, הוא בהליכה, הוא בדרך, אז אמרנו ארבעה מילים קדימה, מיל אחד אחורה. אבל אם אדם בבית ויש הפסקת מים, גם כן אינו מחויב לתרוח אחר מים, אלא פחות ממיל, כמו מילו אחוריו, זה רק לפניו בדרך שהולך, בלאו אחי, לשם יצריכו להמתין עד ארבעה מילים. אז לכן יוצא, מה יהיה דינו של מי שבבית ויש הפסקת מים? אז תלוי, אם נניח שהפסקת מים בכל השכונה, אבל הוא לא יכול להשיג מים, אין? והמים יהיה רק ביותר מקילומטר, אז הוא לא צריך. אבל אם בתוך מיל, קרי פחות מקילומטר, יש מים ויש יכולת, כי ברחוב השני למשל יש מים, אז הוא יצטרך ללכת. הלאה. עכשיו, קודם כל, מאיר רבי הוא הלכה שתי הערות נוספות. הערה אחת, מאיפה אני יודע אם נמצא מים או לא? אפילו אם הוא מסופק, שמה לא ימצא, גם כן שרת. זאת אומרת, אם אין מים מצויים, זה לא שרק אם אני בטוח, כן? אלא גם אם אני, נראה לי, מה לא הגיוני שבארבעה קילומטר נמצא מים, אז לא תגיד לי טוב, מספק תלך ארבעה קילומטר. כן? כי מנטילת ידיים, שזה דרבנן, אני הולך לספק. כן? ועכשיו גם הסתייגות נוספת, דווקא אם הוא רעב הרבה, זאת אומרת, כל הפתרון הזה שפתאום יתחיל לעקוב, זה לא סתם, אלא הוא פתאום כבר לא אכל כל היום, זה, אז יהיה מותר. אבל סתם ככה, פתאום בא לו איזה סנדוויץ' והוא אכל לפני חצי שעה, אנחנו לא נתיר לו לעטוף במפית ולכו בצורה כזאת. טוב, אלי, הנה השאלה שלך. אלי שאל שאלה טובה, והיא בעצם השאלה ששאלנו על מי שעולה לאוטובוס לירושלים. אין? אוטובוס לירושלים. מחד, אין? עד שהוא יגיע ויהיה לו מים, זה הרבה יותר מארבעה מילים. זה הרבה יותר מארבעה קילומטר. הוא יגיע כמה מרחק מתל אביב לירושלים? לא יודע. 50 קילומטר. אבל מצד שני, עולה האדם על הרכבת בארלוזורוב תל אביב, צ'יק, תוך כמה זמן הוא בירושלים? תוך חצי שעה? כן? אז מבחינת המרחק, הוא יישא הרבה, אבל מבחינת הזמן, לא. כן? אומר הביאור הלכה, הוא מסתברא כשהוא נוסע בגמלה פרחה. כגון על פאסט. פאסט, הבנתי מהתרגום במשנה ברורה, שזה מין עגלה כזו. או פסט. מה? לא, לא, לא. אין חושבים לפי אורך הדרך, אלא לפי חשבון הזמן של הילוך ד' מילין, שהוא שיעור עין ב' מינוטן. Do you understand מה זה עין ב' מינוטן? כן. כן? 72 דקות. ולמה? כי כדי הילוך מיל יש כמה שיטות. בתימנית? אבל במשתות זה 18 דקות. אז אם אני אומר 4 מיל, זה 72 דקות. יוצא שבשאלה ששאלתי אתכם, שמישהו נוסע באוטובוס לירושלים, בזמן הנסיעה הוא שעה, ואין לו מים, האם יהיה לו מותר לעטוף ידיו ולאכול בצורה כזאת? התשובה תהיה? לא. לא. אין, לא, אין, כיוון שהוא אמנם מבחינת המרחק, זה ייקח יותר מארבעה מילים, אבל, כן, אבל, מבחינת הזמן, הוא לא עומד בזה. אם כי אני רוצה לומר את זה, אני אעבור קצת במיעוט, שזה לא כל כך פשוט. ולמה? כי לכאורה יש לזה סתירה מביא הפסקי תשובות.
המשנה ברורה סותר את עצמו מסימן צדיק ב'. זאת אומרת, אצלנו משמע שזה מה, שזה זמן. אבל יש לנו עניין גם נטילת ידיים לתפילה, וגם שם זה דלת מינים, ושם הוא כותב, רוכב דינו בכל זה כמהלך ברגליו. זאת אומרת שהמרחק הוא הקובע, כמו שפה קובע המרחק, אז אותו הדבר. ומאידך לעניין הליכה בערב שבת יותר מג' פרסאות, אין? כתב ונוסע יוכל לסע הרבה יותר מג' פרסאות עד שליש היום. אין? זאת אומרת ששם כן הולכים לפי הזמן. ולכן מה שהוא רוצה לתרץ, הוא רוצה לומר ככה, ולכן אפשר ליישב הסתירה בדברי המשנה ברורה. סימן צדיק בית שבעים שמליהו רבא מאירי בנוסע בעגלה ובזמניהם שהדרכים לא היו סלולים ונוחים, ולכן הכריח לומר, כיוון גם בנסיעה בעגלה אם זה משום תירחה, לכן אין להתחשב בזמן אלא במרחק הדרך דלת מיל, כן הולך ברגליו, אפילו שגומע את הדרך הזו בזמן קצר יותר מהולך ברגליו, כל התירחה עדיין קיימת. אבל בביאור הלכה האחה דמיירי ברכבת, אני לא כותב שזה רכבת, והוא הדין במכוניות די ימינו, שהנסיעה נוחה וקלה, לכן אין מתחשבים לפי מרחק המקום, אלא לפי הזמן של הליכת דרך מיל לפניו, ודרך, דלת מיל, סליחה, דלת מיל לפניו, ומיל אחריו. הזמן הליכת מיל הוא 18 דקות, ודלת מיל 72 דקות, ולכן הנוסע בדרך מוצא לכל פת ויודע שתור משך זמן נסיעה של ערך 72 דקות יוכל להשיג מים, חייב להמתין. בסדר? אז הנה למדנו, מי שהולך... יש גם אפשרות... מה? הולכת לשבת או ליטול ידיים. מה זה? יש הבדל בין ליטול ידיים לתפילה, למצוא מים, או ללכת לשבת. נכון, אבל עכשיו... תתנה שבת, אז... שמשון, אנחנו כרגע בהלכות ידיים לסעודה. הלכות ידיים לסעודה, הקובע הוא זמן. אתה נוסע ברכבת, אז רק אם יאמרו 72 דקות. אם לא, אפילו נסעת עשרות קילומטר, זה לא משנה. אגב, היום נאמר, גם במטוס, אדם טס ופתאום הוא רוצה לאכול, ונשאר לו עד הנחיתה, כן? נשאר לו שעה, כן? לא, הוא יעבור מאות קילומטרים. אבל, הזמן, לא. יש מים, אין בעיה. מה? במטוס יש מים, אין בעיה. עוד פעם, רבי סי, אני מבקש מכם, אני איש הלכה, לא איש פרקטיקה. אל תמצאו לי פתרונות פרקטיים. ואם הייתה הפסקת מים ונגמרו והיה עיצומים של הדיילים והם לא הביאו מים, אז מה יהיה אז? אני צריך לתת פתרונות לכל המקרים. אין? אני אומר, זה שיש מים, בסדר, נכון. צודק כבודו, אל יחס עליי, לא יעלו חסר. טוב, מוריי ורבותיי, אתם רואים את האדם הזה, מסכן, יש לו גבס. או אדם יש לו פלסטר. מה הוא עושה עם נטילת ידיים? תשובה, מה אתם אומרים? ובכן, שימו לב. בשולחן ערוך כתוב ככה, בסימן, ואני מדגיש, קוף סמך בית. למה אני מדגיש את זה? כי תרב יהיה לנו גם סימן קוף סמך א'. מי שיש לו מכה בידו, הוא רטייה, הוא זה או. די לו שיטול שאר היד שלו במקום הרטייה. הוא נוטל פה, וזהו. וצריך להיזהר שלא ייגע, לא הוא ייגע, המים. לא ייגעו ברטייה, על ידי הרטייה, שלא יחזרו המים של הרטייה, ויתאמו את היד, זה יתאמה, וזה יתאמה את היד, או ישפוך רביעית על היד, ברגע ששופכים רביעית, זה כבר לא נטמע. ואז לא נטמעו המים, אז גם נוגע פה קצת, זה לא נורא. כך כתוב כאמור בסימן קוף, סמך ב', אבל שימו לב, בסימן קוף, סמך א', מה קרה פה? לא יודע. טוב, לא יודע מה קרה פה. שימו לב, בסימן קום, צריך להיזהר מחציצה שכל דבר שרוצץ בתבילה חוזץ בתבילה, הוא רטייה של בשרו.
אז מה כתוב פה? שרתיעה חוצצת. זה בסימן קומסמך א'. סימן קומסמך ב' ראינו, לא רואה מה, אז בלי זה. תשובה, כותב המשנה ברורה. הטעם, זה נדמה לי משנה ברורה בקומסמך א'. לכן אומר קומסמך ב', שאמרנו שהוא נוטל רק את החצי החיצוני, מיירה ביש לו מכה, ולכך לא חיישינה שיסיר מקום הרתיעה ויגע בבשרו, לא חלים דקאיב לי. במקרה שהפלסטר הוא בצורה כזאת שיש לו פצע, עכשיו להוריד את הפלסטר מהפצע, זה כואב. אם זה כואב, אז הוא לא יוריד, ואני לא חושש שגם באמצע הארוחה הוא יוריד, כי זה כואב לו. אבל הכה בקוף סמך א', כאשר כתוב שרתיעה חוצצת, מה יראה שאין לו מכה, רק ניחוש באלמה, במקום הנטילה, ואין לו צער בנטילתו. ויוכל להסיר הרתיעה מתי שירצה, אם כן יש לחוש, יסיר הרתיעה בתוך הסעודה, ויגע בבשרו לאוכלים, ולכך צריך הרתיעה ויטול ידיו, ואם ייטול כשהרתיעה עימה על ה... רק שנייה, על ידו יהיה חציצה. אז אם ככה, קודם כל, כאשר אתה אומר, יש למישהו איזשהו פלסטר, או בצזכר, אם זה סתם על משהו, ויכול להוריד את זה, לא צריך להוריד, ליטול, להחזיר. אם זה דבר שכשהוא מוריד זה כואב לו, אין, אז אני גם לא חושש שהוא יוריד את זה בזמן הסעודה, לכן במקרה כזה, הוא נוטל רק את החלק החיצון. טוב, מוריי ורבותיי, מותר ליטול מבקבוק? אתם רואים את הבקבוק הזה? שיש לו פה, פה זה, מותר ליטול? מה אתם אומרים? מותר או אסור? שתיקה. מותר. למה לא? מה ההבדל בין זה לבין נטלה מפלסטיק? נכון. נטלה, אני יכול ליטול על כל היד, זה אני לא יכול ליטול על כל היד. למה? אתה יכול כל יד בנפרד. לא, את היד עצמה אני לא יכול ליטול, פה ופה ופה. אני לא יכול לשפוך על כל היד בבת אחת. אבל בנטלה חייבים לשפוך על כל היד בבת אחת? אני שואל, אני כרגע לא עונה, אני שואל. כשנוטלים בנטלה, אז גם המים נשפכים על... כף היד ברגע מסוים, ועל גב היד ברגע אחר, גם לא נשפך בבת אחת על כל היד. אלא אם כן היית תובל את היד בתוך... אבל בפעולה אחת, אני עושה פעולה אחת. גם פה אני שופך במשך ומסובב את היד. לא, אני צריך להזיז את זה. אני צריך להזיז את זה. אני מזיז את היד, אני לא מזיז את הבקבוק. מה זה משנה אם הירח מקיף את השמש, או השמש את הירח? איזה הבדל. טוב, מוריי ורבותיי, בואו ונראה. נטל מקצת היד, וחזר והוסיל ונטל הנשאר מידו, הרי ידו טמאה כמו שהייתה עדי נתינה לחצאים. אם אתה נותן חצי יד ורק עוד חצי יד, זה כלום. אבל בואו נבהיר. אני לא זוכר אם הבאתי את המשנה ברורה, אתם אחרי זה. זה מדובר כשהוא נטל חצי יד, היה לו רק כמות קטנה, נניח, של מים. נטל חצי יד, ניגב, ועכשיו נטל את החצי השני. זה לא טוב. אני רוצה להגיד, בסך הכל נטלתי את כל היד. אין נטילה לחצאי. ואם עדיין יש מה על מקצת היד, אין? שנטל. לא, אתם לא יודעים כמה אתם מפריעים לי. התמונות שלכם כל פעם חוסמים לי, חוסמות לי את הכיתוב. ועד שאני מזיז, זה עושה לי כל מיני בעיות. או, עכשיו. אגב, זה שאני מזיז אתכם עכשיו זה משנה? אתם רואים את התמונות? לא. לא. אז רק לי אתם מפריעים, מה? לכם לא. לא מפריע. הרב, אתה יכול לסדר גם אצלך שלא יפריע. איך? לא, אני חושב בצד. למעלה מצד ימין, נו. יש שם את הצורה שאתה יכול להראות.
למעלה מצד ימין. כן, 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 אני יודע. אין לי, היה פעם. אוקיי, אופטימל שפה, לא יודע, לא יודע. טוב, חבש, נשניתו, לא יודע. בקיצר, אתם מפריעים לי. הרב, הגמרא יותר מסובכת מזה. הרב יכול להבין את זה, אני בטוח. אדוני, אדוני, כל דבר תלוי אם יודעים. אם יודעים זה כאן, לא יודעים זה לא כאן. בקיצור... אם הרב רואה את התמונות, הוא לא ידע מי מדבר. או, נכון, נכון, נכון. חשוב, תראו, אגב, אני רוצה להגיד לכם שאתם ממש מצטיינים. אני למשל מלמד במכון טכנולוגי בחולון, ואני יושב, יושבים לי איזה 40 קופסאות שחורות. בואו, לפחות אני רואה פרצופים, אני רואה אנשים. חי. טוב. לא כולם, אבל אני רואה, יש פה גם שחוירים. טוב, בקיצור, אבל אומר השולחן ערוך, ואם עדיין יש על מקצת היד שנטל בתחילה, תופח על מנת להתפיח, אז הרי זו תורה. טוב, נטלתי חצי יד, הלכתי עכשיו להביא עוד משהו, והיד עדיין נותרה רטובה בצורה כזאת, שאם אני נוגע פה, זה יעבור לצד השני. זאת אומרת, כמות מים משמעותית, במקרה כזה, זה בסדר. הלאה. כותב המשנה ברורה, מקצת ידו, שבפעם אחת לא הגיעו המים עד הפרק שהוא שיעור נטילה, לכל חד וחד כדי איטלה. אתם זוכרים שראינו את המחלוקת, האם צריך ממש עד פרק היד, או עד סוף האצבעות, אבל זה לא הגיע. הוא בא להשלים הנשאר מידו רק כשכבר ניגם קצת משפיכה ראשונה, ולא נשאר עליה מים תודה רמנת תדיר, זה לא בסדר. הלאה. אבל אם נשאר הרי זו תורה, עכשיו, יש מאחרונים שכתבו, דווקא בדיעבד אין צריך לחזור וליטול. כן? זאת אומרת, אם אני נוטל חצי, וזה נשאר תופח ונת להדפיח, ועכשיו את החצי השני, בסדר, אבל זה לא לכתחילה. אבל לכתחילה, שימו לב, צריך ליטול בבת אחת כל היד. נראה, תעשו את זה עם בקבוק, רגע. כן? ולאו דווקא בשפיחה אחת. עכשיו שימו לב מה משנה ברורה. אני לא אומר שחייבים ליטול את כל היד בשפיחה אחת. אין? אלא אפילו בשתי שפיחות, כל שלא שעה בינתיים כלל, כי שפיחה אחת דמי. אין? זאת אומרת, ולכן מה? אין? ולכן, גם אם אני נטל פעמיים, אבל זה ממש אחד אחרי השני, זה בסדר. המסקנה, ועל כן, אם נוטל ממי האנדפרס, ברז כזה, על יד צינור שקוראים קרן או הנדל, אל תשאלו אותי כל דבר מה זה, אני לא יודע בדיוק. קרן, קרן זה ברז. קרן זה ברז? ברז ביידיש. הנדל זה ידית, לא? קרן זה, כן, הנדל זה ידית וקרן זה ביידיש ברז. אוקיי. שפיו צר, וצריך לפותחו לסוגו בראש שפירה, שפירה כדי שיבוא המים מכוח גברה, אני צריך לבוא מכוח, אז אופ, אופ, אופ. אז לכאורה תגיד, אני לא עושה את זה בפעם אחת. אין? אז מה? מכל מקום, על ידי זמן קצר כזה, לא מקרה הפסק. ולכן, גם פה, הבר הזה שהוא צר, ועכשיו אני נוטל כל פעם, אבל זה נקרא זה בבת אחד אחרי השני. הוא אומר, ומכל מקום, אם יש לו כלי אחר, טוב שלא ייטול מכלי כזה. עדיף כלי באמת שאפשר, בשפיכה אחת, או בזה, שאני לא צריך לעשות אפ, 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 אפ. מסקנה מכל הנעל, אומר בעל הפסקי תשובות. אבל כשהמים נשפחים על ידו ללא הפסק, אבל מי שאין מגיעים בשפירה אחת לכל שטח אצבעותיו וכף ידו, לטלן בה. זאת אומרת, אין חיוב ואין דין שבפעם אחת מהנטלה יבואו כל המים על הידיים. לא, אין דין כזה. זה צריך להיות בביש אחד, טק, טק, טק. כמו שכתב התז, אבל אם אין פוסק מלזוב, אבל מי שאין זר בפעם אחת על כל השורשת, אין בכך כלום. ולכן, כותב הפסקי תשובות, אין איסור ליטול לידיים מכלי שפיו צר, וכגון בקבוקי שתייה שלנו. ואף על פי שהמים זורמים מקילוח דק, ואין מגיעים לכל שטח היד בבת אחת, וכאמור, כל שלא נפסק הקילוח, מקרה שפיכה אחת. אך טוב שיקפיד להראות תחילה היטב על כל שטח האצבעות, ואחר כך שקף היד, ואז כאילו לפחות על האצבעות הוא עשה את הכל. אבל זה סתם חומרה.
אבל מה, כמו שאמר המשנה ברורה, אם יש תחת ידו כלי נטילה רגיל, טוב שיטול ממנו כמנהג כל ישראל, ולא מבקבוק שפיו צר. בקיצור, מי שנמצא בטיול, אין לו נטלה, יש לו בקבוק, יכול ליטול מבקבוק. מה לגבי הנושא שזה כלי חד פעמי ולא שם של כלי? או, יפה אומר מוישה. פסקי תשובות בהערות שלו, מאיר שפה באמת יש להיכנס לשאלה שכבר ראינו, שיש כאלה שמחמירים שלא להשתמש בכלי חד פעמי. אם כי אני מוכרח לומר שאני חושב שיש יותר סברה להקל בבקבוק כזה מאשר בכוס חד פעמית. ולמה? כיוון שבקבוק אתה משתמש ממנו לא חד פעמי. אמנם כאילו עוד לא יצאו כל המים, אבל כוס אתה שותה פעם אחת. פה אתה משתמש יותר פעמים. אבל בכל זאת הוא כותב לכן, תראה, לכן אומר, גם מבחינה זאת עדיף כלי זה, אין ספק. אבל גם בזה יש על מי לסמוך. ולכן אומרים, כשאתה נמצא בטיול משהו כזה, אתה יכול לסמוך. כן? עכשיו שימו לב, ופה אני רוצה להוסיף, מה שאומר בעל ערוך השולחן. אגב, יש מחלוקת עם שם הספר הוא ערוך השולחן, שזה פסוק, לא זוכר איפה, או ערוך השולחן. עכשיו אני רוצה לומר לכם עוד משהו לפני שאני אראה, אני הבאתי פה, כתובת את התיאור הזה, ואני חושב שפעם הבאתי אותו, זה נקרא ספר תערוך לפני שולחן. זה ספר שכתב אדם שעם ישראל הפסיד, כן? יהודי שקראו לו הרב איתם הנקין, השם יקום דמו, שנרצח על יד אלון מורה, והיה אילוי פשוט, אילוי. יהודי בן 31 שכתב 4 ספרים. חלקם מצאו במחשב שלו אחרי שהוא נרצח. הספר הזה יצא אחרי הרצחו. וזה ספר, אגב, יש לי אותו וקראתי אותו, זהו נפלא, על בעל ערוך השולחן. ולא נריך עכשיו גם על בעל ערוך השולחן, כי זה באמת ספר מאוד חשוב, כי ערוך השולחן, וזה הוא כותב, ראיתי אצל רבי טמנקין, הוא בעצם אולי הראשון מאז הרמב״ם, שכותב את ההלכה מאורח חיים, הדברים הפשוטים, ועד כל דיני קורבנות, וכל דיני טומאה וטהרה, כי על השולחן ערוך למשל לא עוסק בדברים עליו. כן? כי יש שולחן ערוך השולחן, ויש ערוך השולחן העתיד. אז גם הוא כותב ערוך השולחן, אפילו לפי המחמירים, מכל מקום בכלי שפיו צער, מותר ליטול. ואף שאינו שופך על כל הים בבת אחת, מכל מקום כיוון שאין בו הפסק, לא מקרה נותן חצי יד ואחר כך חצי יד השנייה, וזהו, כשהפסיד ביניהם, ולא כשזב לי הפסק. ויש מי שמחמיר גם בזה, ואין זה אלא מן המתמיהים, ואין בזה שום צד חומרה. ערוך השולחן אומר, אין מה להחמיר. אתה רוצה בבקבוק? אתה יכול ליטול בבקבוק. אין בזה שום בעיה, ואין בזה צד של חומרה שאתה צריך להחמיר. טוב, הלאה. מה? מה עדיף, ליטול מבקבוק או להעביר לכוס חד פעמית וליטול מכוס חד פעמית? תראה, האמת היא כזאת. קודם כל, תשמע, הוא רשורן אמר, אין בזה שום חומרה, למה, מה אתה רוצה לחפש חומרה? מה, אין בזה להחמיר, אתה רוצה להחמיר, תחמיר. אבל בסדר, יש אולי עניין. למרות ששוב אמרתי, לפי סברתי, יש גם יתרון לבקבוק, שהוא פחות חד פעמי מהכוס. תמיד כוס היא חד פעמית, ואילו הבקבוק הוא פחות חד פעמי מה... עוד שגם אפשר לומר, הוא עד שאתה מסיים, עד שאתה מוציא ממנו את הכל, אבל אתה יכול למזוג 10 פעמים, ואז אתה משתמש בו 10 פעמים. לא יודע, שניהם, לא הבדל משמעותי. אפשר גם למלות מחדש ולא לזרוק. מה? טוב, מי שרוצה, בבקשה. הרב, לגבי הנושאים חד פעמי, היום יש, אני יודע, במשפחות מרובות ילדים בני ברק, הם הפכו להיות הכלים הסטנדרטיים בשבתות או בחגים. אז כן. זה כבר סטטוס אחר רגע חד פעמי. כן, יכול להיות, מי שמשתמש בזה, אז שוב, אז זה כבר לא כלי חד פעמי. עבור, זה כלי קבוע. טוב, שאלה אם בטלה דעתו אצל דעת כל בני אדם, זאת השאלה. טוב,
השאלה הבאה היא, האם היא... תראו, עכשיו אני מוכרח להודות ככה. אני אגיד לכם איך כתבתי את השאלה בהתחלה ואיך תיקנתי אותה. אני אגלה לכם. בהתחלה כתבתי, האם אישה חייבת להוריד את הטבעת לפני הטבילה? ככה כתבתי. ואז, גם בעקבות ההלכה, אבל גם בעקבות המציאות. היום, תראו, אני מוכרח לומר, תסתכלו על אצבעותיי, אין בהם טבעת נישואין. אני מוכרח להודות. בזמננו, לא יודע מי מהיושבים פה, עונד טבעת נישואין על אצבעו. אולי יש. תלכו היום לבחורים הצעירים, כמעט כולם, הם עונדים טבעת נישואין, ואגב, יגידו לך גם אידיאולוגיה. אתה לומד באוניברסיטה, שלא יתחילו איתך. ידעו שאתה נשוי. אישה יש לה כיסוי ראש, אז יש לו טבעת, יודעים. אז שתכף נראה, יש דיון בהלכה, מה יהיה איש, מה יהיה אישה. האם צריך להוריד את הטבעת או לא? מה אתם אומרים, צריך או לא? תלוי איך היא משתמשת. אם הטבעת רפויה, היא עובדת מיד עם הטבעת, אז מותר גם ליטול. תכף נראה רפויה שלו. טוב, תכף נראה. אם היא רגילה להוריד את הטבעת. מתי? אם זה חציצה. היא עובדת למטבע. טוב. זה גם חציצה לנטילת ידיים. אז בואו ונראה. שימו לב. קודם כל, אספר לכם מה זה שהיה, כך היה. לפני שנים הרבה, נסענו אשתי ואנוכי לצפון. היינו באגם החולה. אכלנו שם צהריים, אשתי השתכללה ליטול ידיים. טוב, ממשיכים הלאה, נוסעים לקריית שמונה. מגיע לקריית שמונה, אשתי אומרת, אוי ובוי, שכחתי את הטבעות. הורידה את הטבעות בשביל ליטול ידיים. אני חושב שזה היה בשנותינו הראשונות, גרנו אז בירושלים, עכשיו אני זוכר. וחוזרים לאגם החולה. עכשיו שתבינו, שמה זה הכל אלים מצד אחד עד הצד השני. לך תמצא מחט בערימת שחת. בקיצור, נדמה לי שטבעת אחת כן מצאנו, אבל טבעת העיקרית, טבעת האירוסין, לא מצאנו. טוב, מה לעשות? הלכנו לשומר, והשארנו את השם ומספר טלפונים וקשר. אחרי זה שבועיים אנחנו בירושלים מקבלים טלפון. אישה שגרה ברחוב נר שבת, נדמה לי, ברמות, מצאתי את הטבעת שלכם. אישה לא דתית. מצאתי את הטבעת שלכם. מה אני אגיד לכם? זה היה חגיגה גדולה, והטבעת נמצאת עד היום ברוך השם. עכשיו בואו ונראה מה הדין של הטבעת. ובכן, בשולחן ערוך כתוב ככה. צריך להסיר את הטבעת מעל ידו בשעת נטילת ידיים, ואפילו רפוי. ואפילו אינו מקפיד עליו בשעת נטילה. לא אכפת לו ליטול ידיים, או לא אכפת לו ליטול ידיים עם הטבעת. הואיל הוא מקפיד עליו בשעה שעושה מלאכה, שלא יתענפו. ברגע שהיא מה... אין לו קארד ועושה בצק. היא לא רוצה, היא מורידה את הטבעת. כדי שזה לא יתלכלך. אז זה מראה שהיא מקפידה, אז ממילא זה כבר מהווה חציצה. מוסיף הרמה, ונהגו קצת להקל אם הוא רפוי, אבל יש להחמיר. כי אין לנו בקיאים איזה מקרה רפוי. מה זה בדיוק רפוי? אנחנו לא יודעים. אז יוצא אם ככה, שצריכה אישה, לכאורה גרון, תבנם האיש, כן, אבל אישה ודאי, צריכה להסיר את הטבעת בשעה שהיא נוטלת ידיים. אני זוכר שכלי בידי, כשהייתי ילד, אם האישה עופה בצק ומורידה את זה בזמן נפייה, היא חייבת להוריד גם תפילה. אם לא, זה היה כלל שלי, בתור ילד לבחר עוד. נכון, אז זיכרונך אינו בוגד בך. כן? הנה, אז כותב המשנה ברורה, ומסקי האחרונים, דווקא אישה שדרכה להקפיד להסיר את הטבעת בשעת מלאכה, היינו בשעת לישה, כן? אז אישה אימא מורידה בזמן לישה, ולכן זה יקרה שהיא מקפדת. אבל איש, אין דרכו להקפידו להסירו בשעת מלאכה, אף פעם הוא לא מוריד את זה. הוא אף פעם לא לש, אז הוא אף פעם לא מוריד את זה. כי אין דרכו ללוש, אין צריך להסיר אותו בשעת נטילה, אפילו מינו רפוי. רק אם יש בו אבן טוב, פתאום זה טבעת מיוחדת כזאת,
שגם איש דרכו להקפיד להסיר בשעת נטילה שלא יתלכלך מהמים, זה שדרוש להסירו משום חציצה. זאת אומרת, יש מין אבן כזאת, אני יודע, גם אם איש הולך פתאום איזה אבן יקרה ומיוחדת, כן, אז כן, אז זה נקרא, כן, זה נקרא שהוא מקפיד. טוב, עכשיו שימו לב דבר מעניין. אתם רואים פה את התמונה הזאת, מי זה מצד שמאל, אתם יודעים? יודעים מי זה? רב אמר, לא? מה? רב עובדיה, רב עובדיה. מה פתאום? מרן הרב עובדיה יוסף, כן? זה הרב עובדיה. ומי זה? נו? בן ציון, אבא שאול. יפה, אומר רבי יעקב, זה חכם בן ציון, אבא שאול, בעל שאלות ותשובות אור לציון. שימו לב, כותב בעל, ופה אני חושב שזה חלק לפעמים גם מהפסיקה הספרדית, לאנשים שחיים בתוך המציאות. משום מה יש לי תחושה, אני זוכר, הייתי שומע את הרב מרדכי אליהו, היית מרגיש, בוא נע, הבן אדם הזה יודע את המציאות, מה, איזה בצל אוכלים, איזה בצל, בדיוק היום למדנו דווקא בדף היומי, איזה בצל כן אוכלים, איזה בצל לא אוכלים, אז זה, כן? לא יודע, יש לי תחושה שאשכנזים יותר נמצאים כזה, בניתוק כזה, וספרדים יותר, קיצר, ובכן, נשאל הרב בן ציון אבא שאול, כן, בספרו אור לציון, האם נשים צריכות להסיר את הטבעת מידם בשעת נטילת ידיים. תשובתו, בימינו אין אנשים צריכות להסיר את הטבעת מן היד בשעת נטילת ידיים, ואף שהיא מודקת באצבע, כיוון שאינם רגילות להקפיד ולהוציא את הטבעת בשעת לישה. מעניין. זאת אומרת, אני לא יודע להסכים הסטטיסטיקה, לחלוק על הסטטיסטיקה, אבל קובע רב בן ציון אבא שאול, שיום, מה אתם יכולים להגיד מניסיון נשותיכם? מורידים בזמן לישה או לא מורידים? אני לא יודע, צריך לשאול את אשתי, אני לא יודע. מה? אני לא יודע. מה? תלוי של יעלום בטבעת. תלוי איזה. כן. תראו, הוא אומר, ואין חילוק בין טבעת שיש בנימה לטבעת שאין באבן. כן. מעניין, אומר, ומכל מקום אישה מקפידה להוציא את הטבעת בשעת לישה, צריכה להסיר את הטבעת מידיה בשעת נטילת ידיים. זאת אומרת, אם היא באמת כן מקפידה, כן? אז במקרה כזה היא תצטרך כן להוריד. דווקא אבל אינדיקציה... לכן... מה? דווקא האינדיקציה הייתה צריכה להיות בשטיפת הבית. כי שם מקבלת את היד... למה? כי שם היא תובלת את היד בתוך... בג'יפה. אם היא עושה, לא, כולם עושים, אנשים עושות, אבל אם היא עושה והיא מורידה את הטבעת, אם היא תובלת את היד שלה בתוך הדלי. לישה הוא פחות... לא יודע, התקבע כבר שהקביעה היא הלישה. טוב, על כל פנים, אז תראו, אבל בואו נראה לכם עוד פטנט. כבוד הרב, העיקר שלא תלו את הטבעת עם הבצק. שלא תלו את הטבעת, כן. עכשיו, תראו, אבל הוא כותב הפסקי תשובות, אחרי שהוא הביא את דברי הרב בן ציון אבא שאול, שאמר שבאמת היום לא נהגים, אז הוא כותב כך, אגב, אני יכול להגיד לכם, השאלה הזאת יכולה להיות יותר חמורה כאשר מדובר על טבילה במקווה. אני יכול להגיד לכם שכבר הייתה לי פעם שאלה, אישה שהתקשרה אליי ואמרה לי, אני לא מצליחה להוריד את הטבעת. היא צריכה לטבול במקווה, והיא לא מצליחה להוריד את הטבעת. כן, סיפה כאילו, לא יודע. הייתה בקורונה, אתם יודעים, שמעתי מישהו שאמר, שאמר, היום, הוא אומר, בזמן הקורונה, הוא אומר, אני הורדתי את הדלת של המקרר. הוא אומר, זה סתם מיותר, הוא אומר, בזמן הקורונה. זה מיותר. אז זה על הקורונה. לא יכולה להוציא, שאלה מאוד נכבדה.
לרב אריאל יש איזו תשובה והשוט שלו, ובשעת הדחק הוא באמת מתיר במקרה כזה, אבל זו שאלה הרבה יותר נכבדה, משהו פה להוריד, לא להוריד, כן. מורידים, תראי שהמנהג הוא שמורידים ושמים בפה, כן. זה, יש כאלה שחושבים שזה מצווה, צריך לשים את זה בפה דווקא. בפרט, אתה יודע, כשבאים כל מיני בעלי תשובה וזה, אין לו גרים, הם מסתכלים, אז הם שמים בפה. אבל, אין, שימו לב פה. ואז לא שוכחים את הטבעת באיזשהו מקום. כן. עכשיו, אז לא שוכחים, או בולים, חס וחלילה. שימו לב, עכשיו אומר פה, ואישה מקפדת להוריד, זאת אומרת, גם אם אמרנו לשיטתו של הרב בן ציון אבא שאול, או לקביעתו, שבעצם היום אנחנו אומרים שמה, שנשים לא מקפידות, האם יש אישה שמקפדת? ויותר מזה, היא נמצאת במקום שחוששת שמה, תשכח את הטבעות או יגנבו, הנה, היא נמצאת שם באגם החולה, או היא נמצאת במקום שחושבת שיגנבו, תשים רגע פה, יגנבו לה, במלון. אני זוכר שפעם הייתי בשבת במלון, והייתה לי חליפה חדשה, והיה מין מתלה כזה, זאת אומרת, שמו בעדיפותם, אנשי המלון, שמו זה שאפשר לתלות את הזה, שאתה תליתי, אני בא אחרי האוכל, אין חליפה. מישהו לקח לי את החליפה. כמה שניסיתי לגלגל את האשמה על בית המלון ולתבוא אותם שהם ישלמו, יפצו אותי, לא הסכימו בשום פנים באופן. על כל פנים, אז אדם בוא. אז מה, יש לה תקנה. מה התקנה? שתשפוך מים על ידה פעם אחת, רביעית ויותר, ואחר כך תמשוך מעט הטבעת במקום מושבה, ותיטול שוב היד, ותחזיר הטבעת למקומה ושפיר דם היא... זאת אומרת, הרי מה, גם אם אני אומר שהטבעת חוצצת פה, אז אני נוטל, מזיז לפה, הרי כבר ראינו קודם, שלא צריך ליטול את כל היד בבת אחת, כן? ברגע שאני עם יד אחת אחרי השני, זה בסדר. אז מן, אגב, והוא מאיר שם ביערות, הפסקי תשובות, קודם ליטול את היד בלי הטבעת, כדי שהיא לא תהיה טמאה. ועכשיו תיטול את היד הזאת, תזיז את הטבעת, תיטול עוד פעם, תחזיר אותה למקום. הוא בא לציון גואל, כן? בקיצור, סיכום הדברים בדיני טבעת, כן? לגבי גבר פשוט רואה שהוא לא מקפיד, הוא לא מוריד את זה, אז לכן טבעת איננה חוצצת, הוא יכול ליטול ידיים כאשר הטבעת על ידיו. כאשר מדובר באישה, השולחן ערוך כותב שצריכה להוריד כי מקפדת, בא לאור לציון, קובע שהיום נשים לא מקפידות ולא צריכות. אם אישה בכל זאת מקפדת, יש לה גם פתרון אחר. אם היא פוחדת שזה יגנב לה, אז היא יכולה לעשות נטילת ידיים כפולה, ליטול, להזיז, ליטול וכו'. עד כאן מוריי ורבותיי, יש לכם היום הפסקה טיפה יותר ארוכה.